שלום צופים יקרים וברוכים אוקיי, שלום צופים יקרים וברוכים הבאים לפרק הבא בערוץ שלי, שהיום אני הולך לשחק בו בהייפיקסל באונטי האנטרס. אז אם אתם לא יודעים איך משחקים, אז במשחק הזה אני מקבל חרבט וקשת עם חץ אחד. עכשיו, המטרה שלי זה לקבל כמה שיותר קילים ב10 דקות, אני חושב, כ10 דקות, לא בטוח אבל. ואחרי זה, אם אני מצליח, כאילו אם אני הורג מישהו, זה מביא לי קיל, שזה יהיה ברור. עכשיו איך הורגים? יש לי קשת וחרבט. חרבט, כאילו אוקיי, אני אתחיל עם הקשת. בקשת, דבר ראשון, אז יש לך חץ אחד, אם אתה מצליח לפגוע במישהו, אז אתה מקבל על זה עוד חץ, וגם, כאילו, וזה מאבד לך אותו, וגם זה, וגם אתה מקבל על זה קיל ישר, כאילו, כשאתה פוגע במישהו עם חץ וקשת, זה מקבל קיל ישר. עכשיו, אם אני לא פגעתי במישהו עם חץ וקשת, ואין לי חצים, אני יכול גם להשתמש בחרב. שבחרב, מה שאני עושה, זה אני יכול להרביץ לאנשים. כמו שעושים בחרב. לא, ואז אם אני מצליח להרוג מישהו אחר ואני מקבל על זה גם חץ וגם קיל. פשוט קיל, זה מביא לי חץ וזה מעלה לי קיל בלידבורד ששוב כאן. שם איפה שכתוב ארקייד גיים, אוקיי, לא משנה. אז נחזור אליכם שהמשחק, רגע, יש טארגט, שזה מישהו שהמטרה שלך, אתה לא תמיד חייב להרוג אותו, אבל אם אתה הורג אותו, זה מביא לך 5 קילים, ועוד יש, וזהו נראה לי. ושאתה הורג מישהו זה מביא לך חיים. אוקיי, התחלנו את המשחק. עכשיו בוא ננסה לראות בו. פגעתי. לא, הוא הורג אותו, לא אני. עצבן. חייב להרוג אותו, אוקיי. יש לי קיל עכשיו. אוי, לא פגעתי. אוקיי, עוד קיל. עוד קיל. אוי, לא. אתם רואים איפה שכתוב טארגט מימין למעלה בלידרבורד? יש. אז אם אני הורג את מי שזה, זה גם מראה לי איפה הוא במצפן. אני יכול לראות איפה הטארגט שלי. לא. הנה, אתם רואים את המצפן? אז נגיד הטארגט שלי שם, אז אני יכול ללכת אחריו. הנה, ההוא שעם האדום, זה הטארגט שלי. יש! זה עושה דודדן, זה מה שהרגתי את הטארגט שלי, אז עכשיו קיבלתי 5 קילים. אוקיי, עוד קיל. אני מקום ראשון. לא, טארגט שלי. לא, הוא הרג אותי. צריך להרוג אותו. אוקיי. 13 קילים, אני מקום ראשון. אוי, לא. לא. אוקיי. אוקיי, 14 קילים, אוי שיט, המקום שלי גם עם 14, הוא יכול לעקוף אותי, נו, אני חייב מישהו, אופה, ניסה לראות בי אחר הזה, לא אסתכל מה שקורה לכאלה שמנסים לראות בי, הגיע לו, אוי, נו באמת, יראו באיזה מקום אחר, הנה, הוא אדום שם, אוי, עוד קיל. עוד קיל. אוי. אוקיי, אבל אני עדיין מקום ראשון. אוקיי, בוא נלך עליו. מהר. לא.
אוקיי, בדרך שם. לא, חשבתי שהוא ימשיך ללכת. אוקיי, אני אנסה עכשיו להרוג אותו. אין לו עוד חץ, אין סיכוי. אוקיי. הנה, אני מצליח, או, לגים. צילו! הרגתי. אוקיי. שיט. נו, אני חייב להגיע עליו. שלא יעקוף אותי בכל... אוי. מה הוא עושה? הוא בתוך האדמה, מה הקטע? אוקיי. לא, חשבתי שהיא תמשיך ללכת. בוא נלך על השחור הזה. לא! שיט. וואי, יש לי הרבה לגים היום, אינטרנט מעצבן. בוא. אוי. כמעט הרגתי. טוב, אוי, שיט, תקפו אותי למקום 30 בכלל. לא שמתי לב לזה, מלא זמן לא עשיתי קיל. זה יותר טוב. חזרה למקום ראשון. אוקיי. לא. יש. לגים. הרגתי. לא. אוקיי. אני עדיין מקום ראשון. אני רציתי להרוג אותו. אוקיי. כמעט תקפים אותי, אני לא אתן לזה לקרות. הרגתי את הטרגט. ועוד קיל. 31 קילים. לא. אוי. MLG. לא! יש! מקום ראשון! GG! ניצחתי! יש! אוקיי. אז זהו, נראה לי נגמר סרטון, זה היה כבר מספיק ארוך. ניפגש בסרטון הבא.